אני רינת בן לולו, בת 33 שבוע הבא. ההיריון האחרון שלי היה היריון בסיכון. הכל הלך חלק בשני ההיריונות הקודמים. פתאום בהיריון השלישי אתה לא מבין מאיפה זה בא. כל הזמן נמצא בחרדות, בקשיים, מחשבות. גם הייתי מאושפזת די הרבה. לא ידעו בהתחלה מה הבעיה, והייתה גם בשמירה ארוכה מתחילת ההיריון, מספר חודשים. קיבלתי ליווי צמוד, שירות אישי, מקצועי, מתחשב וזמין לאורך כל ההיריון. ובאמת אתה צריך את הליווי המקצועי הזה ואת השירות הזה. זה לא פשוט לעבור תהליכי הריון בסיכון. ביחד התגברנו, נולד לילד, ברוך השם, בריא, טוב ויפה, והם ממשיכים מעקב. אחרי שילדתי, הגעתי הביתה, הגיע משלוחן, קטק בדלת, יום שישי. מסתכלת, אני רואה שזה זר פרחים. הוא אומר לי, הגיע לך זר פרחים. אני פותחת, אני רואה שזה מהצוות הרפואי בלאומית, מירינה וכל הצוות הרפואי. זה באמת ריגש אותי. בין אם מדובר בזמינות התורים, באוזן קשבת, אישור אישורים מיוחדים. אנחנו מניקים את הטוב ביותר ללקוחות שלנו. מאוד מרוצה.